אני מקווה שאני אצליח ב-25 דקות להעביר ארבעה חלקים שסימנתי לעצמי. דבר ראשון, אני ארצה לשים איזה שני טיעונים ככה בנושא המזרחי. אני ארצה להגיד משהו על תמונת מצב של המזרחים במחנה השלום, על התקשורת קצת ומזרחים, ובעיקר אני ארצה קצת להגיד מה אפשר לעשות ואיך... איך אפשר בכל זאת לפעול בתוך המציאות הזאת. אז שני דברים שאני ארצה להגיד על מזרחים, דבר ראשון. הנושא המזרחי חי וקיים בחברה בישראל. הוא לא פס מן העולם, והוא לא עבר, והוא לא... הבן שלי התחתן עם אשכנזייה, והילדים שלי מה הם. איך אני יודעת שהנושא הזה חי וקיים? כי אני פשוט יכולה לפתוח כל יום טלוויזיה ולראות דיונים על אסנת מארק או על נחל האסי, ולראות איך טענה של צעירים בדבר זכויות על מים הופכים להיות דיון של מזרחים ואשכנזים. וזה לא, הטענה שלי זה לא הצעירים מבית שאן הביאו את הדיון הזה, לעניין המזרחי, אבל אין להם שום סיכוי לטעון איזו טענה שהיא אינה צבועה מתוקף היותם מזרחים מבית שאן. וכמובן שבשיח הישראלי, אלא אם את מזרחית רדיקלית, אז את גם תזכירי שבעצם כל האזור הזה היה בעבר ביסן, הוא לא היה ביצה, הוא היה אזור די שוקק חיים שהיו בו, הייתה פה גם עיירה וגם כפרים ערביים בעבר. אז כמובן שהדיון לא יתקיים על זה, והוא יהפוך להיות דיון על מזרחים אשכנזים, ועל כל הנרטיבים האלה, ואני רואה, זה אחד, דוגמה אחת, או דוגמה אחרת, אני רואה את אסנת מארק, עורכת דין, ממעלה האדומים, כמובן שרוב התגובות יהיו לפרחיות שלה ולמזרחיות שלה, ומיליון דברים על הסללה וכו'. אז אני פשוט רוצה להגיד שמבחינתי, אפשר להתווכח אם תרצו, אבל חבל לי לבזבז את זה את הזמן. הנושא הזה חי, קיים, נושם. יש כמובן מי שיש לו אינטרס להעלות את זה ומי שיש לו פחות, אבל זה חי וקיים. זה אחד. דבר שני שאני רוצה לטעון, שאני מקווה שתסכימו איתי, שאי אפשר לדבר על הנושא המזרחי רק בקטגוריה של רצף, מזרחים אשכנזים. כמובן שאנחנו לא עד כדי כך שטחיים. כשאנחנו מדברים על הנושא הזה, חייבים לראות איזושהי תמונה של מטריצה, שבאה ומראה כמה וכמה רצפים. רצף אחד של אשכנזים מזרחים, אבל רצף אחר של עשירים עניים, מרכז פריפריה, משכילים לא משכילים, אנשים שבאו עם הכרה תרבותית ואנשים שלא, האם יש להם מוזיאונים או לא. זאת אומרת, כמובן שאם אתה מזרחי עשיר שגר בכפר שמריהו, זה לא בדיוק כמו שיש לך מוזיאון ליד הבית של התרבות שלך, זה לא כמו להיות מזרחי בפריפריה וכו'. זאת אומרת שהנושא הזה הוא אינו רק של זהות אתנית, הוא קשור לזהות מעמדית, זהות מגדרית, כמובן שאישה מזרחייה זה לא כמו גבר מזרחי וכו' וכו'. זאת אומרת, שאנחנו, אני אומרת את זה כבסיס, כי המון פעמים אנחנו, על הדברים האלה יש ויכוח, אז אני רוצה לטעון שזה, בוא נתחיל מזה, שיש משמעות לנושא הזה בפוליטיקה הישראלית, במציאות, בעובדות, בכל דבר שנלך. זה לא הרצאה שלי היום, אז אני רק אשים את זה ככה. ועכשיו לנושא של מזרחים בתנועות השלום. אז קודם כל, כשאנחנו מדברים על, זה גם שאלה, מה זה תנועת השלום, מחנה השלום, מי נמצא שם וכו' וכו'. לא נרחיב על זה כרגע, אלא אם תשאלו, אבל אני רוצה לטעון שבמחנה השלום המאורגן,
המאורגן, שהוא כולל תנועות, ארגונים, פוליטיקאים במפלגות שמאל, במחנה השלום המאורגן, יש הרבה פחות מזרחים מאשר המשקל שלהם באוכלוסייה. יש ארגונים שלמים שכמעט ולא ימצאו שם מזרחים, אני לא יודעת אם כדאי שאני אגיד את השמות, כי אז מישהו יגיד לי לא, יש וכו', אבל אני מדברת עם אנשים ואני נמצאת בארגונים, ברוב הארגונים לא נראה מזרחים ומזרחיות. כשאני אומרת על ארגונים ותנועות, אני מדברת שוב על פעילות מאורגנת למען השלום. יחד עם זאת, ברוב התנועות, ופה העניין הזה שכתבתי, את העניין הזה של התשוקה לשטח, ברוב התנועות, יהיה איזשהו מרכיב של רצון, זאת אומרת, אין בתנועה מזרחים או בארגון, אבל הנושא הזה כן יעסיק את המשתתפים והמשתתפות. זאת אומרת, שכן יעסקו בשאלה הזאת, למה אין מזרחים? למה אין אתיופים? דרך אגב, זה לא רק מזרחים, אבל היום אני מדברת על העניין המזרחי, אפשר ביום אחר בטח דברו על אתיופים או קבוצות מודרות אחרות. למה אין וכו'. אבל זה מאוד מעניין שהאסטרטגיה שננקטת ברוב הארגונים, שוב אני אסייג, זה שכשרואים את המזרחים, אז יש איזו תשוקה לאיזה שטח, לביטוי הזה, מסעוד המסדרות, או לאיזה קבוצת נשים חד-הוריות, באופקים וכו'. פחות, זה גם מהחוויה שלי, פחות הסתכלו על המזרחים, על נשים כמוני, או על נשים שפעילות כבר. זאת אומרת, אז אתם זה לא מספיק. אם אנחנו רוצים להגיע לאוכלוסיות מזרחיות, אז אנחנו נחשוב על האוכלוסייה הכי מודרת. שזאת בעיה מאוד מאוד קשה בעיניי, כי מה שקורה, שאם כבר עושים איזושהי פעילות ורוצים להגיע למזרחים, לשכונות וכו', זה אסימטרי ברמות של בין הדוקטוריות והפרופסוריות שיהיו בארגון, או לאו דווקא נשים חזקות, כי בדרך כלל נשים חזקות, פריבילגיות משתתפות בארגונים, לעומת אותה קבוצה. מבחינת שפה, מהרבה בחינות, אז התשוקה הזאת לשטח קיימת תמיד בארגונים, אבל היא תהיה שוב, לא בקטע של סימטרי, של שיתוף פעולה עם ארגונים מזרחיים, אם יש או משהו כזה, אלא יותר בוא שיהיו לנו קצת מזרחים. אז במזרחים ניסו במהלך השנים להקים תנועות נפרדות, שלא צלחו, אני חייבת לומר, רבו בין הארגונים, מזרח אל השלום, החזית המזרחית, ניסו להקים ארגונים נפרדים מתוך החוויה הזאת, שבעצם פעילים מזרחים, שכבר נכנסו לתוך ארגונים וקבוצות רדיקליות כאלה ואחרות, כמעט תמיד מעידים ומעידות על כך שהם לא הרגישו בבית בתנועות האלה, מי שרוצה, יש את הספר שנכתב לזכרו של נועם קמינר על השמאל העצמאי בישראל, יש שם מאמר שלם בנושא הזה, וגם נשים איך הן מרגישות בתנועות האלה, אבל החוויה הזאת של מזרחים שלא הרגישו בבית, אז כמו שנשים בעצם הקימו תנועות נפרדות ופרשו מחלק מהארגונים, אז היה גם ניסיון כזה של מזרחים, שלצערי לא צלח, אבל העיקרון שכדאי לקחת מהניסיונות האלה, זה שפעילים מזרחים שהיו אנשי שלום, או שהם עדיין אנשי שלום, כמעט תמיד הרגישו שהם חייבים לקרוך את הסוגיות החברתיות עם נושא השלום. אני הייתי מנהלת הקשת הדמוקרטית המזרחית, באחת השנים עשינו כנס גדול, קראנו לו, אין שלום בלי צדק חברתי. זאת אומרת, גם אם אנשים בקשת היו הרובם שמאלנים, לא יכולנו לטעון טענה שהיא קשורה רק לשלום, בלי לטעון משהו לגבי צדק חברתי, ושבעצם כל עוד תנועות השלום בעצם,
אינן מתעסקות בסוגיות החברתיות, אבל זה לא להתעסק בסוגיות החברתיות. בסופו של דבר, זה אומר להכיר בפריבילגיות של הפועלים והפועלות בתוך השדה הזה, ולהבין שבעצם, אפרופו הדוגמה שנתתי על נחל האסי, אני עכשיו שנכנסתי לתוך הסיפור הזה קצת יותר של נחל האסי והסיפור הפלסטיני וגם הסיפור הישראלי וחומה ומגדל וכל הנרטיב הציוני ושמתגלגל עם כל הסיפורים שסיפרו לנו, אז בסופו של דבר זה משהו שחייבים כאילו לא לעסוק בנושא אחד ולהגיד, אנחנו נגד הכיבוש וכולי, רגע, ומה עם הקרקעות לא ב-67, אפילו לא תכירו בזה, לא תגידו על זה משהו וכו'. אז בקבוצות שכן פעלו מזרחיות, אבל היום אפשר לומר שבעצם אין שום גוף גדול, חשוב, התארגנות שעוסקת בנושאים. יחד עם זאת, אני רוצה לטעון שכשאנחנו מדברים על פעילות שלום, אחת הבעיות וזה גם חלק מהפתרון, זה מה ייכלל בתוך הפעילות שלום. זאת אומרת, שאם אני ארגון, ויש לי כסף, ואני יכולה לכתוב פרויקט על נשים רוקמות, יהודיות וערביות, אז זה יהפוך להיות פרויקט קיום משותף, דו קיום בעבר, כל פעם מתחלפים השמות. אבל אם אני עושה את זה כי אני גרה בעיר כמו לוד ורמלה, אני גרה בערים מעורבות ויש סיכוי שאני מזרחית בערים האלה, אז זה לא ייכנס לתוך אותה קטגוריה, ויש די הרבה אנשים ונשים שפעילות בחיים הממשיים שלהם, בפעילות היומיומית שלהם, פעילות שמקדמת שלום, אבל זה לא ייכנס תחת הקטגוריה הזאת. אני תמיד נוהגת, למרות שזה לפעמים מעצבן, אבל אני תמיד אוהבת לתת בהרצאות דוגמה, שאנשים תמיד מזלזלים באכילת חומוס, אבל אני תמיד אומרת שאכילת חומוס ביפו, איך אני יודעת שזה כן פעולה פוליטית? כי ברגע שקורה איזה פיגוע, אנשים נמנעים מזה. ואני טוענת שכל פעולה שנמנעים מעשותה בגלל פוליטיקה, החיוב שלה הוא גם יכול להיות מעשה פוליטי, אם אני מגדירה אותו ככזה. ולכן אני אומרת, חיים משותפים, ואם נשים בכפר סבא, גננות, ערביות, בגנים וכו', זאת אומרת, בהגדרה, אם זה היה תחת איזשהו פרויקט וארגון, אז זה כן היה פעילות שלום, אז יש איזה פער בין הארגונים לבין הפעילות של שטח. מה בעצם היו החסמים שמנעו, יש המון המון, דרך אגב, מי שימצא את המפתח הזה להביא מזרחים, לתוך תנועות שלום וכולי, אני חושבת שהוא יהיה, לא יודעת, הוא יתאשר ברמות, אף אחד לא הצליח, נכתבו על זה מלא מאמרים וניסיונות, ובאמת המון המון ניסיונות, ועדיין רוב המזרחים לא הראו את עצמם באופן טבעי במקומות האלה, אז כל מה שאני אומרת עכשיו זה לא שכאילו יש לי איזה מפתח קסם, אבל אני עדיין מסמנת כמה דברים. אז חסמים שהיו בכל זאת, כמו שאני מבינה אותם, וגם דברים שחוויתי דרך אגב, שאחד הדברים, אפרופו חוויה ואפרופו מפתח, שאני כן זכיתי להיות בכל מיני ארגונים, אבל בחלק מהפעמים הרגשתי פתאום ככה, כשהתחלתי לחקור את הדברים האלה לעצמי, שפתחו לי את הדלת, אבל לא נתנו לי את הקוד. זאת אומרת, שהייתי מגיעה לכל מיני מפגשים, ולא ידעתי בעצם איך בדיוק זה מתנהל שם. אז יש כמה חסמים, וגם, אני אומרת שוב, גם ברמה האישית, אבל אני יודעת שהם גם חסמים שאני דיברתי עם עוד נשים. חסם מרכזי זה, שהיה לפחות לדור שלי, אולי לדור של הבת שלי, זה כבר לא יהיה, נקווה, זה מחסום השפה. המשאב הזה של האנגלית, שהיה גם לנשים פלסטיניות שלמדו בחול, וגם לישראליות שהיו בתוך תנועות השלום, זה היה משאב, עד היום בכל מיני תנועות, אז גם נשים שיוצאות לחול, אז יגידו דוברת, אנגלית רעותה וכו' וכו', זאת אומרת, אנשים, האנגלוסקסיות, נשים שידעו אנגלית, למדו באוניברסיטאות, היה להם משאב אדיר שלרוב המזרחים לא היה, והסיפור של אנגלית ומזרחים זה סיפור להרצאה אחרת. הדבר הנוסף זה הנושא של
חוסר העיסוק בסוגיות חברתיות הפריע לנשים לפעול גם מהבחינה הזאת של ה... זאת אומרת, הניתוק הזה בין הסוגיות שנשים מצאו בקהילות שלהם לבין העיסוק בנושא של השלום בלי להתעסק בכל השאר, מה קורה עם דיור ומה קורה עם פרנסה וכו', גם היה סוג של חסם. אולי לא החסם המרכזי, אבל גם אני רואה בזה חסם. החסם של הסוגיות של ציונות ומסורתיות, רוב התנועות של של שלום, לא כולן, כן, רובם כן אולי הגדירו את עצמם כציוניות, אבל המגע הזה עם פלסטינים, תושבי ישראל וכולי, היה בו איזשהו ערעור גם בשאלה של ציונות, ובחלק מהמקרים גם בנושא של מסורתיות, והרבה פעמים אפילו כל מיני ארגונים, סתם ניקח בלפור, הם עושים קבלות שבת, נכון, קבלת שבת, אבל כאילו עצם עובדה שביום שישי, זאת אומרת, זה ברור שזה לא פונה לאוכלוסיות ששומרות שבת, נראה לי, אולי אני טועה, אבל כל ה... זה היו תנועות חילוניות בעיקרן, ושאתגרו את השיח הציוני, גם הם היו ציוניות, ולרוב המזרחים, מסיבות שכבר נכתבו עליהם, היה עם זה קושי. דבר נוסף שחשבתי ככה לקראת השיחה היום, זה שחלק גדול מהפעילויות האלה, יש בהם משהו מאוד מאוד טוטלי, שדורש משאבים. להיות פעילה זה אחד מהדברים היקרים, דורש משאבים נפשיים, כספיים וכו', ומה שלא אפשר להרבה להיכנס, אבל אני רוצה גם לטעון שרוב מי שכבר התיישב על המשאבים האלה, ויש בזה משאבים של כסף ויוקרה, כי כן בחברה הישראלית זה כן משאב להיות פעילת שלום מוסרית וכו', אז לא היה כל כך פינוי מקום ברוב המקומות, זאת אומרת, זה לא כזה קל, זה לא שאת מגיעה לארגון והדרך נפתחת, למרות שיש פה נשים ונשים עושות שלום, שיחשבו שזה לא, אולי לא נכון, ונורי, תפתחו לך, זה, לא זה גם לא משהו, במקרה הזה אני לא אומרת חוויה פרטית שלי נורית חג'אג', אלא אני אומרת את החוויה של מזרחיות ומזרחים באופן כללי. הזהות שנוצרה לפעיל השלום, הנרטיב, זה לא הנרטיב, קראתי לזה, המסגור של מה זה להיות פעיל שלום, אם אתם ככה תעצמו את עיניכם ותראו, זה לא היה אישה מזרחית מקריית גת. זה נשמע שאולי זה מוזר, אבל יש משהו בארגונים שמעצב את מי הפעיל הפעילה האולטימטיביים, ולכן הרבה פעמים, האם אני יכולה לראות, האם אני יכולה להרגיש שם בבית, האם זה הבית שלי, זה המקום שאני ארגיש שייך, יש לזה משמעות, וזה הפך להיות כזה כל כך טבוע, שאולי לשנות את זה אפשר, אבל זה לא כזה קל, לבוא ובעצם להגיד, רגע, פוס. בואו נדבר מה זה שלום, ומי עושה פה שלום וכו'. אבל אנחנו כן יודעים שזה גם היה בפועל, אבל זה גם נבנה כאיזה דמות של פעיל שלום ופעילת שלום. מאיפה היא באה, מה הרקע שלה וכו'. אז זה כמה דברים על החסמים, ויש עוד, אבל אני, תתם, אין הרבה זמן. ואז אני רוצה להגיד משהו על תקשורת. קודם כל, מחקרים על מזרחים בתקשורת, המחקר האחרון הרציני בטלוויזיה וכו', שנעשה ב-2011, מאז לא נעשה מחקר מקיף. אבל אנחנו כן יודעים שהנראות של מזרחים בתקשורת היא נמוכה יותר מאשר של אשכנזים בתקשורת, למרות שיש שינויים, וזה תלוי גם בפוליטיקה של גלי צהל ואיך עוברים. אבל יחד עם זה, גם מי שעובר, אם הוא ערבי או מזרחי, והוא כן מצליח, אז כדאי שהוא לא יהיה עם מפתה. זאת אומרת שזה עדיין זה פחות קיים, ולמה זה כן משפיע? כי אמנם רוב האנשים עוברים תהליכי סוציאליזציה, ואז הם לא כך לפעמים משנה אם הוא מזרחי או לא, כשהוא מגיע כבר לגלי צהל או לטלוויזיה וכו', אבל עדיין יש סיכוי שהנראות הזאת, הנקודת מבט, על מה אתה מסתכל, כן
כן ישפיע בעתיד. מה כן היה עוזר בעיניי? דבר ראשון, הנהגה מגוונית. עכשיו, הנהגה מגוונית גם תקשורת יכולה לעשות, כי בסופו של דבר, תקשורת המיינסטרימית לא אוהבת לעבוד קשה, אני אומרת לכם את זה מניסיון. הם לא, הם, יש להם את הדוברת הזאת שלהם, או את הדובר, הם התקשרו וכו', הם לא יתרחו עכשיו, בטח לא עם, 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 אתה עובד בשכר נמוך, ותחפש את מישהי שעוד אף פעם לא שמעו, זה לא קורה. בסופו של דבר אנחנו רואים, יש איזו חזרתיות. אז אני חושבת שדווקא בפרויקט כזה, יש אולי הזדמנות, כן, לנסות למצוא את, את המקומות האלה, את האיים האלה, שבכל זאת מתקיימים שם דברים אחרים, וזה לאו דווקא אנשים להם הורגלתם. דבר נוסף שלא מתקיים, זה סוג אולי של חסם, אבל בעיניי הוא גם הפתרון. אני מוצאת שבכל השיח הזה של שלום ובתנועות שלום וכולי, אמנם יש תשוקה לשטח, אין דיבור על מעמד, אין דיבור על עשירות ועניות, אין דיבור על איזה בית אני חוזרת, ואם יש לי בית ואם יש לי מוטובוס לנסיעות. אין דיבור על זה, וזה בעיניי מטשטש את האפשרות ומכה את האפשרות בעצם לנהל שיח הרבה יותר פתוח ושמאפשר. זה לא רק פלסטינים וישראלים. יש הבדל אם את פלסטינית, בורגנית, עם אוטו, בעל, ילדים, גם אם את תחת כיבוש, לבין מישהי שהיא ענייה אל הבית והיא חד הורית. כאילו, התשטוש הזה של הזהויות המעמדיות הוא בעיניי פגיעה, במיוחד שזה לא, כאילו, א', זאת עובדה שיש יותר מעמד גבוה ובינוני, אבל זה, אני חושבת שהדיבור על זה והמציאת כלים להתמודד עם זה, אז היה מאפשר איזושהי פתיחות. אני חושבת שאם היינו ממסגרים מחדש, אני בשאלה הזאת, אני קצת ככה לא בטוחה, אבל אני חושבת שאם היינו ממסגרות מחדש, מה זאת פעילות שלום? ואולי לא ללכת דווקא רק לפעילויות שמוגדרות בארגונים ותנועות, אלא לבוא באמת ולחזק את המקומות האלה, שגם אם זה לא ארגון וגם אם זה לא נקרא פרויקט, אבל חיים שם חיים משותפים, חיים של שוויון, שיש... אני יודעת שלא אוהבים את הדוגמאות האלה, אבל אני אוהבת, כי אם האחיין שלי גדל בגן, הבן של האחיין שלי, בגן, שם גננת ערבייה, והוא בא הביתה, והוא שר שירים בערבית, והוא יודע לספור בערבית, ואנחנו כולנו שמחים וצוהלים, וההורים שלו שמחים שזאת הגננת, בעיניי זה גם מקומות של, לא פחות ממקומות אחרים, כי בסוף זה החיים האמיתיים שקורים בכל מיני מקומות. ודבר נוסף זה לזכור שהשתתפות, אני כל פעם שאני חייבת לומר, שכל פעם שאני מגיעה, בגלל שאני מודעת לסוגיה הזאת, כל פעם שאני מגיעה לפעילות, אני מודה לאל. אני אומרת, תודה שהצלחתי להגיע. הרי מה יותר פריבילגי מלשבת בשעה שש, ולהקשיב לעניין המזרחי, ולא עכשיו להתעסק, לא יודעת מה, בארוחות למחר, בטיפול. אני לא אומרת שאתם לא עושות את זה, אבל אני חושבת שזאת מתנה אדירה, וההבנה הזאת, שאנחנו לא קורבנות, ואנחנו אלה שנושאות בנטל של הפעילות, אלא זה פריבילגיה. ומשם אנחנו יכולות לפתוח יותר אולי את השורות, ולאפשר לעוד אנשים ונשים. ודבר נוסף, עוד שני דברים קטנים, יש לי עוד דקה שאתה, לא ליפול לסטריאוטיפים. אני רואה איך כולם, אוסנת מרק סתם, אני מכירה את אמא שלה באופקים, היא הייתה בסדנה, הוא כי אני לא יודעת אם את זוכרת של נשים עושות שלום, אמא שלה. אבל כאילו, איך ישר כולם ממסגרים אותה, ומראים את הצעקות שלה, וזה די, זה אפשר טיפה לשנות, ולא להתלהב מהעיצוב הזה. ודבר נוסף, זה אפרופו מה שפתחתי, ביסן, בית שען, אסי, זה להיות יותר מאותגרים לגבי השיח, של אם אנחנו רוצים באמת לעסוק בשאלות, אז לא רק 67, גם 48, גם 73, ולזכור את כל החסמים שאמרתי, ולהיות תרניים אליהם, ולא לאפשר את החסימה שלהם שוב. כאילו, אפשר שמישהי תגמגם באנגלית באיזה כנס, ואם לא ניתן את זה, אז יהיו רק כאלה שדוברות אנגלית.
אנשים נורא נבלים משיח על זהויות, וזה נראה להם שיח מפלג. אני אומרת, שיח זהויות זה שיח מאחד. למה? כי ברגע שאתה נותן לקבוצות שונות, להיות מי שהם, לספר את הסיפור שלהם, ולא ישר להגיד למה אתם בוכים, למה אתם זה, למה אתם זה, לא, לא בוכים ולא לא ישר בוכים, טוענים וזה, הכל בסדר, יכול להתקיים שיח אזרחי בין קבוצות שפועלות, שדואגות לאינטרסים שלהן ולאינטרסים הכלליים, זה לא תמיד, אתה יודע, זה היה אחד מהכוחות שלדעתי היו לקשת דמוקרטית המזרחית, זה שכמעט כל הדיונים שלנו, אף אחד, אבל רובנו לא גרנו בדיור הציבורי. אנחנו שילמנו משכנתאות ונלחמנו על הנושא הזה, זאת אומרת שברגע שזה לא המלחמה הפרטית, אבל תן את האפשרות לאנשים לספר את הסיפור שלהם, את החוויות החיים שלהם, את השורשים שלהם, משם אני חושבת שאפשר להתחבר. אבל כשמישהו ישר, לא בזה, וישר מתנפלים עליך, וישר סיפורים, ההורים שלי ייבשו ביצות, וכל הווילות שלנו, זה סיפורים. אין אף אחד, או כמעט אין אף אחד, שהצליח בעשר אצבעותיו. אין סיפור כזה. זה סיפור שרק השירים מספרים. אין סיפור כזה. זה תמיד, תחפש את הסיפור הזה, ותראה איפה המדינה נתנה, האם הוא שילם על כל מה שהוא היה צריך לשלם. אני בעצמי גדלתי בבית של המשטרה בילדות שלי. מה זה אומר גדלתי בבית של המשטרה? המשטרה בנתה בית ונתנה לשוטרים. אותו דבר צהלה, זה בית של אנשים מהצבא, שיקון הצנחנים, שעכשיו שווה מיליונים ברמת גן, נתנו לצנחנים. מה זה כל... ושלא נדבר על מפעלים שכמה סובסידיות הם מקבלים. אז הדיבור הזה, כאילו ישר, כן, לא, אנחנו עשינו, מה אתם בוכים? לא. כל אחד יכול לספר את הסיפור שלו ביושר, ולהתעמת ולהתמודד ולהיות בסדר עם הסיפור של האחר. זו דעתי. נורית, ממש תודה.